נחמן, מה יאמר? נחמן, מה יאמר? נחמן, מה יאמר? נחמן, מה יאמר? נחמן, מה נחמן, מה יאמר? צריכים לקחת, זה הנכר, הנכר, מה שמו? יורם. כן, יורם ויניקור. הוא חולם את היום. כן, כן. בלילה הוא לא צריך אותו. חולון, כן. חולון, כן. בחולון? כן. בלילה יכול לתת לנו אותו. הוא יכול איתנו. בניסה. בכל הערים. עם רמקול. עם רמקול וגם... פתקאות. עם ספרים, עם פתקאות. לא, כן. הניגון. הניגון של רב, של... איך קוראים לזה? בקסטה. קסטה, כן, קסטה. בקסטות. כן, בקסטה. שם כל הלילה בכל מקום. מה שרש? מה שרש בו אלום? שיש שם נחמן ברוסלב. סבא. כן, אם קודם לדבר הכל. תגיד לו שבטלוויזיה אפשר לעשות רעש בבת אחת לכולם. ואם יצא מניות מהממשלה? למה? למה שיהיה מניות? אוהבים את רבנו. הם יגידו שבועים נותנים להם מנוחה. למה? לישון. אז נעשה את זה. אז נעשה את זה ב... הם יבואו, ירקדו איתנו, הם יצאו מן הבית. די קרוב, נכון? זה כבר מתבשל הרבה זמן, אז זה כבר מאוד קרוב. זה קרוב מאוד. העניין הגאולה השלמה ביד משיח. בוודאי. בכל רגע שיהיה עם ישראל יתקרבו לרבנו ולא ישמעו לכל האבנים, לכל המתנגדים. כן. אז יהיה הגאולה תכף. כן. והרחוקים יגידו נענך, זה מה שהם צריכים, הם צריכים פשוט, זה יקרב, זה יביא אותם. קודם כל... לקבל. מי שיקבל, יקבלו, יקבלו. אפילו אחד, כשמתקרב את הרבינו, זה התקרב את הגודה. כן, זה ידוע לכל. אז זה טוב להראות את זה בטלוויזיה? תשאלו אותו אם זה טוב, זה כלי, כי זה כלי שיש עליו... כן, כן, בוודאי. לא, זה כלי של מחלוקת. בוודאי. תשאל, זה כלי של מחלוקת. אף על פי שעושים שם מחלויקס בטלוויזיה, לא שמים לב לזה. רבנו עולה על כל זה. אפשר בטלוויזיה לשמוח ולרקוד. כן. נקבל נפשות אמיתיות. שבואו ונרקוד ונשור ונזמר ונשור כן אבל עכשיו תשאלו אותו וגם כן אנחנו יכולים לרקוד בכל הרחובות בכל מקום עם אוטו בכל מקום של רמזורים כן יש שלא שצריכים לעמוד. כן, צריכים לעמוד שם. צריכים לעמוד גם כן.
טראנס, כאילו טראנס. סובל. כולם מרגישים שזה לא אמת, שעם ישראל צריך מנהיגות. כן. כן, כן, ומרגישים את זה, זה ממש מרגישים שזה הזמן שצריך לקרות דבר מיוחד מאוד לעם ישראל. עם ישראל היום צועק, לא יודע לאן לצעוק. צועקים, הנשמות צועקות, תצילו. רואים שכולם נמשכים לרבי נבנת. כל העם. בכל רואי לו, נמשכים לרבי נבנחמן, וזה לא על חינם, ויש בו זה עניינים פלאים שאנחנו לא יודעים. דיווחים, ואנחנו נהיה כאן עד לשעה 8, ועכשיו אנחנו מצרפים אלינו את משה נוסבאום שנמצא עם סוללת תותחנים על גבול הצפון. עשית, אני מבין, הפסקת פעילות לבקשתנו, משה. ועודד, תרשה לי לחצי דקה לדבר צהלית כדי שהחבר'ה האלה יבינו. אנחנו הגענו לסוללה ב' של גדוד דרקון. כבוד לסוללה. דבר אחד. טוב מאוד. אנחנו החלטנו גם עודד, לצורך השידור, להקדים קצת את כניסת השבת. אוקיי. ואנחנו נקבל את השבת עכשיו, יחד עם החבר'ה האלה. ובוא תראה ותשמע, תצפה ותשמע, כיצד מקבלים בסוללה ב' את השבת. חברים, בבקשה. שמים, ספקים.
סבא, סבא, מה שהיה היום זה סימנים גדולים על גאולת עם ישראל, כן? כן, כן, כן. זה סימנים גדולים על הגאולה. כן. לדעים טוב. רואים שבכל מקום לוקצה ומוגש לשני.